המוסר של הדברים, ואני אתמקד בשאלה של המקור של מקור הקבלה והמקום שלה בתרבות היהודית, שבמידה רבה יהיה גם הקדמה לסמסטר הבא, כאשר חלק מהשאלות שאני היום אעלה אותן בקצרה, גם אולי גם אשאיר את התשובה לסמסטר הבא, בשאלות האלה ובחלק מהדברים שאני אדבר עליהם היום, הקבוצות הקבליות, התנועות הקבליות המרכזיות, אנחנו נדבר בהרחבה בסמסטר הבא. אז בואו אני ככה לרגל אחת, אני אסכם, כן. תשאיר מקום גם לדבר על המבחן. לא חשבתי, יש משהו לדבר על המבחן? אתם מוצאים, בואו נוציא את זה מהמערכת, מהר? בואו נדבר על המבחן. איך אתם מרגישים על המבחן? לא, יש לכם... אני חושב שכון, הצגתי את הדברים באתר, כן, שתשאל, ואני לא אשנה ממה שכתוב שם. שאלות בחירה שעוסקות באיזשהו מבחר שעוסק בהרצאות, בחומר הביבליוגרפי, חלק מן השאלות יציגו אחד מהטקסטים שאנחנו קראנו, ואני אבקש מכם לזהות אותו פחות או יותר ולנתח אותו. כן, ושאלות רחבות יותר שיעסקו בנושאים שדנו בהם, השאלות יהיו די רחבות, שחסרו בנושא של... עכשיו, עוד נושא שדיברנו עליו במשך שיעור, לפחות שאחד מהנושאים המרכזיים שאלו במהלך השיעורים, ואיזושהי שאלה, מבחר של שאלות, שבאופן ספציפי יעסקו בביבליוגרפיה. שאני אצפה בחלק מן השאלות, שאני אדריך אתכם, אני אשמח גם אם אני אראה, מאוד חשוב לי, אני אתן לכם מה יעשה עליי רושם, שאתם הקשבתם וקראתם אותו גם בביבליוגרפיה, לא רק הקשבתם לשיעור. כן, זה הערך המוסף של הדברים, וחלק מהשאלות גם אני אכוון באופן ספציפי, גם בשאלות אחרות, אני מניח שהקריאה הביבליוגרפית תעזור לכם לענות על השאלות יותר טוב, אבל אני לא אכוון את הביבליוגרפית. בסדר? אז זה סך הכל, הייתם בשיעורים, מכירים את החומר, מכירים, תעברו על הטקסטים, תעברו על הביבליוגרפיה, המבחן כאן. כן, אין כאן התחכמויות, אין שום, כן, אני לא מחפש אתכם, כן, זה לא, אין שום שאלות מכשלות, שום דבר. אתם מכירים, אתם יכולים לענות, הבנתם פחות או יותר על פרטים, שוב פעם, תזכרו פרטים, זה ירשים אותי, לא תזכרו, אני לא מאוד, אני לא אתייחס לזה כישלון, אבל אם אתם לא יודעים מה זה תורת הספירות, מה זה גלגול נשמות, מה העקרונות תורת הרע, אז המבחן שלכם יהיה מוצלח. זהו, היה פשוט, קל, לא כואב, אני מקווה שזה יהיה, שוב פעם, אין חוכמות כאן, למדתם. תצליחו בגדול. בסדר. אוקיי. טוב, אפשר לחזור ל... אוקיי. אז אני אסכים לכם. כן, אז בואו נראה, וזה גם אסכים לכם. הנושאים המרכזיים שאנחנו דיברנו, אנחנו התמקדנו בעיקר, התחלנו, ואני הדגשתי הרבה פעמים, שלפחות לגבי ראשית הקבלה, הקבלה הקלאסית, כלומר, מי... מאה ה-13 ועד לראשית העת החדשה, למאה ה-16, התפיסות העיקריות של הקבלה מתמקדות בתפיסה התיאוסופית תיאורית, כן? תורת הספירות, כן? הידע על תפיסת על הספירות, על המבנה של המערכת האלוהית, התכונות השונות של הספירות, הסימנים השונים שלהם וכולי, כחלק מאוד מרכזי של ספרות הקבלה, אבל שמאחורי זה לא מדובר באיזשהו ידע, כן, תיאורטי לשמו, אלא ידע שהמטרה שלו היא להסביר את אורח החיים היהודי, ובעיקר להסביר את טעמם של המצוות. כן, מאחורי זה התפיסה שהמערכת הזאת היא אינה מערכת שמנותקת מאיתנו, אלא מערכת שמשפיעה על החיים שלנו, אבל אולי יותר חשוב בדגש הקבלי, שזו מערכת שאנחנו יכולים להשפיע גם עליה. כן, זו התפיסה התיאורית. כן, אז מהבחינה הזאת היא מקום מרכזי בקבלה לתפיסה התיאוסופית תיאורית. במסגרת הזו אנחנו ראינו שהתיאורגיה והתיאוסופיה הקבלית מסבירות גם את תורת הרע, כן, נותנות את המשמעות של הרע כפוטנציאל שנמצא במערכת האלוהות, ואנחנו נרחבנו כאן על
כן, על המקומות השונים שמהם, הדרכים השונים שנובע מהם הרע, אבל שוב פעם, אולי בעיקר, רק כתלוי גם בפעילות האנושית. כן, הפעילות התיאורגית החיובית מתקנת את עולם האלוהות, מביאה להרמוניה בעולם, הפעילות התיאורגית השלישית, השלילית, מקלקלת, כן, גורמת לשבירה בעולם האלוהות. במסגרת הזו של כל התפיסות הזו, האלה אנחנו גם תיארנו את הקבלה כמיתוס, כן, כאיזשהו סיפור על דינמיקה שמתרחשת בעולם האלוהות ומשפיעה על העולם שלנו ונותנת למשמעות להיסטוריה האנושית, להיסטוריה היהודית בפרט, לאורח החיים, כן, לדרך הפעילות של האדם בעולם ושוב פעם דרך הפעילות של האדם היהודי בפרט. לצד התפיסות האלה, כל התפיסות האלה שקשורות ובמרכז כולם עומדת תורת הספירות והתפיסה התיאורגית, אנחנו הצבענו גם על המגמה האקסטטית או המיסטית שמופיעה בקבלה. כן, ששם המוקד הוא על הפעילות של האדם כדי להשיג קשר עם האלוהות. כן, כאשר דרנו את הקשר הזה בדרכים שונות, שמיעה, ראייה, או דבקות עם העולם האלוהי, וטכניקות שונות שלפחות חלק מן המקובלים מפתחים כדי להשיג את זה. כן? לרוב הקשר נתפס, הקשר מהאלוהות נתפס בקבלה הקלאסית כנבואה. כן? וכאן אנחנו רואים מקום חשוב, לפחות בחלק מן הזרמים הקבליים, במיוחד בקבלה של אברהם אבולעפיה, לאידיאל של השגת הדבקות והנבואה ופיתוח שיטות די מורכבות כיצד להשיג את הנבואה, כל אותן שיטות וטכניקות מיסטיות שאנחנו דיברנו. כן, הנושא הרביעי שאנחנו, הנושא, לא, לא יודע בעצם נושא פרטי כבר שלישי, אבל זה כבר נושא שעומד אני חושב, אנחנו יכולים לראות אולי את התפיסה הטכנולוגית והתפיסה האקסטטית כמציינים איזה שהם שני זרמים בקבלה, שאולי לפעמים יש מגע וקשר ביניהם, אבל בצורה די גסה, אנחנו יכולים להגיד, זה מקובל שכן, ששייך לזרם התיאוסופי תיאורגי. מה שמעניין אותו בעיקר זה תורת הספירות, הידע עליהם והדרך להשפיע עליהם, ומקובלים אחרים שייכים לזרם האקסטטי, הם פחות מתעניינים בתורת הספירות, יותר מתעניינים בדרך להשיג את הנבואה ובהפעלה של אותן פרקטיקות מיסטיות. תפיסות אחרות אנחנו רואים שמופיעים כן, בזרמים קבליים אחרים. התפיסה אחת שחשוב היה לי להציג אותה כמסבירה, כן, כעומדת מאחורי התפיסות האלה לגבי הקשר בין הצורות הקשר השונה, השונות בין האדם לאלוהות, קשורה לתפיסת הנפש הקבלית, כן, תפיסת האדם. איך המקובלים תופסים את האדם ומה הם תופסים בו כמאפשר את אותם סוגי מגע בין האדם לאלוהות. כן? וכאן אנחנו, שוב פעם, הצגתי בפניכם שתי תפיסות עיקריות. תפיסה אחת, ושוב פעם, תפיסות שעומדות קיימות זו לצד זו, הן לא מוצאות זו את זו. תפיסה אחת שמדגישה את הנשמה האנושית כנשמה שמקורה אלוהי, ולכן יכולה להסביר גם את ההשפעה של האדם על האלוהות, וגם את הדרך של האדם להגיע לקרבה, לדבקות, אפילו להתאמות והתאחדות עם האלוהות. תפיסות אחרות שרואות את הקשר בין האדם לאלוהות, לא נעוץ, שלא נעוץ רק בנשמה שלו, אלא גם בגוף שלו. כן? שוב פעם, אותה תפיסה שאפשר לראות אותה כמשתלשלת כבר מהתפיסה המקראית על בריאת האדם בצלמו של האל. אצל הקבלה, בקבלה אנחנו רואים את התפיסה הזאת היא מפותחת מאוד בתפיסה שמתארת את מערכת הספירות בדמות של אדם, ואם כך יש הקבלה בין המבנה הפיזי האנושי לצורה האלוהית, ושוב פעם, הקרבה הזאת היא מסבירה את היכולת, בעיקר את יכולתו של האדם להשפיע על המערכת האלוהית. לצדה של התפיסה הזאת, או כהרחבה שלה, אנחנו דיברנו על תורת הגלגול הקבלית, כן, תפיסה שיש נשמה שמקורה בעולם האלוהי, היא יכולה לחזור לעולם האלוהי אחרי המוות, אבל היא יכולה גם, קורה הרבה פעמים, להמשיך ולהתגלגל בעולם הזה. ושוב פעם הרחבנו הרבה על התפיסות האלה, שכמו שאמרתי, כמו שהצגתי, מכירים אותם ביהדות כמעט אך ורק בקשר לקבלה. כן? חלק מהתפיסות האחרות שאנחנו דיברנו עליהן
ואני עוד מעט ארחיב על זה קצת, אנחנו נמצא גם בזרמים אחרים ביהדות. תפיסת הגלגול דווקא היא תפיסה שככל שאנחנו יודעים, ככל שאנחנו מכירים, כל מי שהחזיק בה בעולם התרבות היהודית במשך ההיסטוריה היהודית היה מקובל. אנחנו נחזיק גם בתפיסות קבליות אחרות. וכמעט סיימנו בתפיסה לגבי הכוח שיש למקובלים, הן הכוח שלהם לפעול לא רק להשפיע על העולם האלוהי, אלא גם להשפיע על העולם שלנו. אמרתי שזה אולי כמעט תפיסה טריוויאלית לגבי מקובלים. כן, אם מקובלים תופסים שהאדם יכול להשפיע על מערכת האלוהית, כן, לתקן או לתקן את המערכת האלוהית, אז בטח לא חוכמה כל כך גדולה, כן, להשפיע על דברים שמתרחשים בעולם, בעולם שלנו. הטכניקות, הצגנו קצת מהטכניקות, קצת מהתפיסות, כאשר הדגשתי בעיקר את התפיסה של שמות האל, כן? שמות אלוהים, יש להם כוח להשפיע, כן, בעולם הזה, השימוש ההכרה, הידע של השמות האלוהים, להשפיע בעולם הזה, ואיזושהי הרחבה או תפיסה שקשורה ולא, כן, לא זו הלאה, התפיסה שהשפה העברית יש לה פוטנציאל יצירתי, כן? היא לא רק מציינת דברים, היא גם משפיעה עליהם, יש קשר בין, בין המילים לבין בין מילים לבין המהות שהם מציינים, בין השפה העברית לבין בריאת העולם, ככלי לבריאת העולם, ומכאן התפיסה שאדם שיודע כיצד להשתמש נכון בשפה העברית, יכול לשנות את המציאות, והתפיסה, כן, ה-C בדיוק, אבל זו תפיסה ככה, מרכזת את ה... מתמצת את התפיסה הזאת, התפיסה של כוחו של האדם לברור גולם. כן? כוחו של האדם... לברור גולם. כן? וסיימנו שיעור האחרון, אולי פחות תמה, פחות נושא שהמקובלים עוסקים בו, אלא יותר סוג פעילות של המקובלים, וזו הפרשנות. כן? המקובלים כמציגים הרבה מאוד רעיונות ורואים אותם כנובעים, כמצויים במסורת היהודית, כיצד הם עושים את כל התפיסות האלה שאנחנו דיברנו עליהם בטקסטים מוקדמים יותר, וכאן אנחנו דיברנו על הפרשנות, הצגנו צורות פרשנות שונות, והצגתי גם את התפיסה הקבלית שלא רואה את הפרשנות רק כדרך להשגת ידע, אלא גם כדרך להתקרב אל העולם האלוהי שמיוצב בטקסטים הקדושים, כן? הקריאה בתורה והפרשנות של התורה, כן, איננה רק דרך להבין אותה, אלא היא דרך להתקרב למהות האלוהית שמוזר התורה, וגם התפיסה הרדיקלית שאיתה סיימנו את השיעור שעבר, שהתפיסה שהפרשנות איננה רק חושפת מידע בטקסט ומקרבת את האדם לתוך עולם האלוהות, אלא היא גם יוצרת, כן, רבדי משמעות ורבדי, ורבדי מציאות בתוך העולם האלוהי. כן, איזושהי תפיסה של הפרשנות יש גם כן כוח תיאור, כוח להשפיע, לעצב, אולי אפילו ליצור את העולם האלוהי. אוקיי, אז זה, עשיתי את זה בחמש דקות, כן, את כל השיעורים שאנחנו, את כל הסמסטר הזה, אפשר היה לתמצת בחמש דקות. אוקיי. אנחנו פחות דיברנו על מקורם של התפיסות האלה, על המקום שלהם בתרבות היהודית. כמו שאמרתי, בדברים האלה אנחנו נעסוק בסמסטר הבא, וקצת הייתי רוצה להקדים את, את הדברים כבר היום. אולי אני אתן לכם שוב פעם, נעשיתי את זה בשיעור הראשון, אולי אני אחזור ממש בקצרה, על ההיסטוריה של, כן, ההיסטוריה של הקבלה. בעצם לקראת סוף המאה ה-12, שוב, בעצם במאה ה-13 ממש, אנחנו מוצאים את התפיסה שחלק מהתפיסות שאני דיברתי עליהן, לא כולם, אבל תורת הספירות, תפיסות בקשר להשפעת האלוהות, ועוד חלק מהתפיסות האחרות, תורת הגלגול, למשל, התפיסות האלה הן חלק מגוף ידע מסוים שיש לו, שקוראים לו בשם קבלה. כן? אנחנו נראה ואנחנו נדבר על זה הרבה, האם חלק מהתפיסות האלה היו קיימות כבר קודם לכן, אבל הם לא נתפסו כידע מיוחד, הם לא ציינו אותם באיזשהו תחום, לא היה אנשים שהיו מומחים לגבי הידע הזה. מהמאה ה-13 אנחנו מוצאים שימוש במונח קבלה כמציין סוג ידע מיוחד,
שיש אנשים שקוראים להם מקובלים, שהם המומחים בידע הזה, והידע הזה כולל את, כן, את מהדברים שאנחנו דיברנו עליהם. כן, במידה רבה אפשר לראות את תולדות הקבלה, כן, כהתפתחות של המושג הזה, קבלה, והשינויים בתפיסה, מה היא בעצם קבלה. כן? במשך הדורות אנחנו נראה שאנשים מגדירים בצורה שונה, זה לא תמיד קל לראות את זה, בגלל שהם לא אומרים את זה במפורש, אבל הם כוללים בגוף הידע הזה, שקוראים לו קבלה, דברים שונים. כן? שאנחנו היינו שואלים את רבי אברהם בן דוד, אחד מראשוני המקובלים שחי באזור לנגדור, כן? באזור הזה בצרפת, בדרום צרפת, מהי קבלה, אני מניח שהוא היה אומר לכם משהו די שונה ממה שהייתם שומעים מפיה של מדונה, כשהייתם שואלים אותה היום מה זה קבלה, או מפיו של, מידה של הרד, הייתם שואלים אותו מה זו קבלה. יש שינויים גדולים בתפיסה מה הקבלה כוללת, ובמידה רבה את החוקר, מה שמעניין זה אותם שינויים הגורמים שלהם, כן, התפיסות השונות שמתפתחות בקשר למהי אותה קבלה. אז כמו שהזכרתי בסוף ראשית המאה ה-13, המונח של קבלה כגוף ידע, שיש בעלי מקצוע שמומחים בידע הזה, מופיע באזור של דרום צרפת, ומופיע והתפיסות שמופיעות, שקשורות לתורת הספירות, השפעת האדם על האלוהות, תורת הגלגול וכו', מופיעים גם בספר, בשם ספר הבהיר, שמופיע בערך באותה תקופה, ואיננו יודעים מי חיבר אותו. האנשים הראשונים שעוסקים בקבלה, אם אני לא אזכיר את זה שהזכרתי את הרב"ד, אני אזכיר אולי גם את בנו, רבי יצחק סבי נהור, אנחנו נדבר עליהם קצת יותר בפירוט בסמסטר הבא, הם בנים של, משפחה מאוד חשובה, חוג חברתי מאוד מרכזי, האליט האינטלקטואלית, אנשים שעוסקים בעיקר בהלכה, שיש להם תפקידים ציבוריים, תפקידים רבניים בקהילה שלהם, באזור של דרום צרפת, כן, שבאותה תקופה של פרובנס, או ביתר דיוק אזור לנגדור, נערים לרובונה, קפיניאן, בזייר, מונטליה, אזור לא רק אנשים שהם חשובים בתקופה שלהם, כן, אלא גם אזור מבחינה תרבותית הוא מאוד חשוב. כן? במידה רבה אפשר לראות אותו כאחד המרכזים החשובים ביותר בתרבות היהודית של סוף המאה ה-12 והתחלת המאה ה-13. למה אני מדגיש את זה? הקבלה מופיעה שם, כן, ברור, אבל למה? חוזר ואני אומר, הקבלה איננה מופיעה בשולי, בחוגים שוליים ביהדות, אלא מופיעה בקרב אנשים מאוד מרכזיים. כן? וכאשר אני בעצם כל הזמן, אתם זוכרים, כותר את השיעור הזה מקורות הקבלה, נדמה לי שזו שאלה מעניינת, אם אנחנו רואים שההופעה הראשונה של הקבלה דווקא בקרב המרכז של התרבות, לב התרבות היהודית, ולא בשוליים שלה. עדיין, מרכזי, אבל מעט מאוד, כן? כלומר, קבוצה מאוד מאוד קטנה בעולם היהודים, כמה אנשים אפשר לספור אותם על, אני חושב, מספיק אולי אצבע, יד אחת, כן? אנחנו יודעים, שלושה, ארבעה מקובלים בתקופה, הזכרתי את רבי אברהם בן דוד, הרב"ד, כנראה אביו כבר, סליחה, לא אביו, החמו, אברהם בן יצחק, אב בית הדין של נבונה, אותו אדם בשם רבי יצחק סבי נהור, אנחנו נדבר עליהם, לא שמות שאתם מכירים, אבל אולי לרבית שמעתם, איש הלכה מאוד חשוב, אבל בהחלט אנשים באותה תקופה, אנשים מרכזיים באותה תקופה. במהלך המאה ה-13, כן, קבלה שהייתה נחלתם של חוג מאוד מצומצם, כמעט בני משפחה אחת בדרום צרפת, מתפשטת, כן, או הם מכירים במשך המאה השנה, במהלך המאה ה-13, אנחנו מוצאים יותר ויותר קבוצות של מקובלים בספרד, כן? איכשהו המרכז עובר מאזור של דרום צרפת לאזור של קטלוניה בראש ובראשונה, שם אנחנו מוצאים בעיקר בערים ברצלונה ובירונה, קבוצות של מקובלים, כאן אולי דמות אחת שהזכרתי כמה פעמים, והשם שלו אולי יאמר לכם משהו, רבי משה בן נחמן, כן? הרמב"ן, שוב פעם, דמות
אחד מההוגים, כן, בשורה הראשונה, 13, דמות מאוד מאוד מרכזית, הוא מקובל. הוא מקובל, ואנחנו יודעים שיש לו תלמידים בקבלה, הילדים כנראה, המורים שלו בקבלה, כן, יש כבר קבוצות של אנשים שעוסקות בקטלוניה, אנחנו מכירים גם במקורות אחרים בספרד, בעיקר באזור של קסטיליה, קבוצות של מקובלים. כן, אז אותו תורה שהחזיקו בה אנשים מאוד ספורים, הופכת, לא הייתי אומר, לא ידע פופולרי, לא ידע נפוץ, כן, זה לא מה שאנחנו רואים היום מבחינת תפוצתה של הקבלה, אבל בקרב חוגי האליט של ספרד במאה ה-13, קבלה הופכת להיות נושא מאוד מרכזי ודמויות מאוד מרכזיות שעוסקות בקבלה. באותה תקופה אנחנו מוצאים גם, כן, שומעים בסוף המאה ה-13 לראשונה על ספר בשם ספר הזוהר. הספר הזה, כמו שאתם יודעים, אנחנו מדבר הרבה על היחוס הזה, מיוחס לתקופה יותר קדומה, אבל אנחנו שומעים עליו לראשונה בסוף המאה ה-13 באזור קסטיליה, וכנראה זה התקופה והאזור שבה הספר הזה, או בעצם הספרות הזה, כדי כמה ספרים נכתבה. אותה תקופה גם באזור של כאן סרגוסה, אזורים אחרים לספרד, אחר כך מחוץ לספרד, אותו אברהם אבולעפיה שהזכרנו, גם כן פועל ולמד תלמידים. כלומר, יש לנו כבר כמה קבוצות, יש לנו הבדלים בין אסכולות קבליות שונות, כן, הקבלה גם מתחילה באותה תקופה במאה ה-16, אנשים מתחילים לעסוק בקבלה מחוץ לספרד. אבל עדיין, עד לגירוש, הקבלה היא תופעה שבעיקרה עוסקים בה בספרד, כמעט ואך ורק חוגי אליט. כן? רק לאחר גירוש ספרד, אנחנו מוצאים הפצה של הקבלה גם בקהילות אחרות. כן? אם אתם רואים כאן קצת את המסלול של מגורשי ספרד, הם מגיעים לאימפריה העות'מאנית, מגיעים לאיטליה, מגיעים לצפון אפריקה, לארץ ישראל, למצרים. הייתי אומר שבכל מקום שמקובלים, שמגורשי ספרד מגיעים אליו, מוקמות או מתחילה פעילות קבלית. כן? אחרי, אם עד המאה ה-16, חוץ מספר הזוהר, נכתבו די מעט ספרי קבלה, ספר הזוהר הוא הספר הקבלי הגדול ביותר, אולי גם כתבי אברהם אבולעפיה, במאה ה-14 וה-15 כמעט, ואנחנו לא מכירים ספרי קבלה שנכתבו, אנחנו יודעים שאנשים למדו קבלה, וזה בהחלט לא הייתה פעילות יצירתית, אפשר לספור שוב פעם ביד אחת את ספרי הקבלה שנכתבו במאה ה-15, אם אני אסתכל רק על 20 השנה הראשונות של המאה ה-16, יש לנו כבר עשרות אם לא מאות ספרים בקבלה שנכתבו. יש התפרצות עצומה של יצירתיות קבלית לאחר גירוש ספרד, שוב פעם, אתם יכולים עכשיו לחשוב למה, את התשובה, לא יודע, נמצא תשובה, אבל תחשוב על זה ביחד בסמסטר הבא, אבל זו עובדה שיש התרחבות מאוד גדולה של עיסוק בקבלה לאחר גירוש ספרד. בכל האזורים האלה, אבל המקום החשוב ביותר, המרכז הקבלי החשוב ביותר, הופך להיות צפת במחצית השנייה של המאה ה-16, שם פועל הארי, ומלמד את השיטה המהפכנית החדשנית שלו שבקבלה, שמן המאה ה-17 ואילך כל צורות הקבלה השונות שמתפתחות מבוססות על קבלת הארי. יש לנו תהליך הדרגתי במשך המאה ה-17, כשעכשיו הקבלה הופכת להיות כבר מידע שהיה בעיקר מרוכז בקרב יהודי ספרד, לידע שידוע ועוסקים בו בכל הקהילות היהודיות. כן, הזכרתי את צפון אפריקה, את האימפריה העות'מאנית, את טורקיה, את יוון, את איטליה. בסוף המאה ה-16 גם לאשכנז מגיעה הקבלה. כן, היו כמה מקובלים באשכנז קודם לכן, אבל אשכנז, כן, המקומות המאוחרים ביותר שאליהם מגיעה הקבלה, אבל כבר מסוף המאה ה-16 מגיעה, זה אשכנז. עוד אזור אחד שמתחילים לעסוק בו בקבלה, מגורשי ספרד לא הגיעו בו, תימן. כורדיסטן, מהמאה ה-17 אנחנו מכירים כבר את כורדיסטן, במידה רבה אני חושב שכמעט כל הקהילות היהודיות במאה ה-17 עוסקות בקבלה. כן, אז אותו ידע שמתחיל, כן, שאנחנו שומעים עליו בראשונה, בקרב משפחה אחת בדרום צרפת במאה ה-13, הופך
הופך במאה ה-17 לידע שעוסקים בו בכמעט בכל הקהילות היהודיות, אבל עדיין זה ידע שמרוכז בעיקר בקרב חוגי עילית. כן? הוא נתפס כידע סודי, ידע שצריך איזושהי הכשרה, כן, אינטלקטואלית בשביל לעסוק בו, ומי שעוסקים בו הם בעיקר תלמידי חכמים, כן, המנהגים האינטלקטואליים של, של היהדות הרבנית. כן. איך זה מגיע בו אז למשל למקום כמו תימן? דווקא במקרה של תימן, זו שאלה מעניינת, לא? כן, בוא נגיד לך מה שאני חשבתי עד עכשיו, כן? למרות שממש לפני חודש אני נתקלתי במשהו ש... אנחנו יודעים על נוסע, על אדם בשם רבי יחיאל זהרי, שהיה חכם מאוד מרכזי במאה ה-16 בתימן, והוא נסע, כן, הוא טייל במזרח התיכון, אני לא יודע איך הוא הגיע בדיוק, אבל במזרח התיכון הוא היה בעיראק, הוא היה בארץ ישראל, הוא מגיע לצפת בתקופת השיא של הארי שם, והוא כותב על הדברים, על הביקור שלו בצפת, זה אחת האינפורמציות הראשונות שיש לנו על המרכז בצפת על ידי מישהו שלא היה חלק מהקבוצה, מבחינה זאת זה מאוד חשוב, והוא חוזר לתימן ומביא את הידע הקודם. עכשיו, אני חשבתי שזה היה ההתחלה. שמעתי לאחרונה על כתבי יד של הזוהר כבר מן המאה ה-15 שהותקו על ידי תימנים, ועוד איזה קראתי איזה מאמר שבשערת שוליים, מישהו אמרנו הזכיר יש כבר מישהו שמזכיר קבלה, איזה חכם תימני גם כן, כבר במאה ה-14 עוד במאה ה-15, עוד לא בדקתי את הדברים האלה, זה משנה את התחומה. כן, אם זה נכון, זה משנה את התחומה. כן, אבל כאן, אם אני מצרד את זה, אנחנו ממש יודעים, אדם נוסע מגיע ומביא חזרה את האינפורמציה הזאת, מהר מאוד, כן, זה הופך לידע מאוד מרכזי בתימן. לגבי אשכנז, קצת יותר מורכב, אנחנו יודעים, אשכנז היה יותר קשרים, בעיקר דרך איטליה, כן, איטליה הייתה, כן, היה הרבה קשרים של חכמים גרמנים עשו באיטליה, ומשם הביאו את הידע. אבל עדיין, כמו שהדגשתי, ידע של תלמידי חכמים, כן, שעוסקים בו תלמידי חכמים. סוף המאה ה-17, במאה ה-18, יש לנו תופעה מאוד מעניינת שהקבלה חודרת לשכבות רחבות יותר של הציבור היהודי. סוף המאה ה-17, התחלת המאה ה-18, כן, במהלך המאה ה-18. באותה תקופה מתחילים, אחת הדוגמאות היא תרגום של טקסטים קבליים, בכללם של הזוהר ליידיש. עדויות על אנשים שהם, כן, בעלי בתים, או אפילו אנשים, כן, אפילו עמך, שעוסקים בקבלה, יש אנשים שמתלוננים על זה, אבל הם גם מעידים שזה הופך להיות יותר ויותר נפוץ. באותה תקופה, נשים לומדות קבלה. קבלה הופכת, כן, משפיעה ומעצבת את המנהג. הרבה מהמנהגים שאנחנו היום עדיין נוהגים בהם ומכירים אותם, כמו למשל החגיגות של ל"ג בעומר שיש להם אופי קבלי, או חגיגות ט"ו בשבט, חג שהמקור שלו הוא קבלי, תיקונים, תיקון חצות, תיקון ליל שבועות, מנהגים רבים אחרים שבהם מעורבת הקבלה, החדרה של קטעי זוהר לתוך התפילה, הדברים האלה מתרחשים במאה ה-18. אם אנחנו מדברים על התקופה שלנו היום כפופולריזציה, שתקופה שמאפיינת אותה פופולריזציה של הקבלה, יש תקופה קודמת, וזו המאה ה-18, כן? במידה רבה... יש עדויות, כן, יש עדויות, יש מאמר מאוד גדול של אדרה ואבר, שדן בלימוד, יש הרבה מאוד עדויות על לימוד נשים באותה תקופה. יש לנו קצת עדויות על נשים שעוסקות בקבלה קודם לכן, ממש ספורות, כן? אבל יש כמה נשים, הרבנית אסנת מכורדיסטן במאה ה-17, בעצם זו אותה תקופה שעסקה גם בקבלה. עוד אישה, זה הסבתא, יש איזה חכם נקבע שמספר על זה שסבתא שלו הייתה מומחית בקבלה. אין לנו טקסטים שלהם, אבל יש פה ושם עדויות על נשים שעוסקות בקבלה. מאה ה-18, נשים יושבות ולומדות קבלה, מתרגמים זוהר, תרגום הזוהר ליידיש, כתוב, הספר הזה מיועד לנשים ולמי שכוחם כנשים. שכוחם כנשים. כן? לא מלכה. כן, כך כתוב שם בהתאמר. כן, היה נשים נהגו, יש לנו
ספרות פופולרית שעוסקת בקבלה, אני לא ארחיב על זה, אנחנו נדבר על זה סמסטר הבא, מאוד מעניין מה מלמדים בדיוק, הם לא מלמדים בהכרח את הרבדים אחרים של הקבלה שמלמדים אותם, אבל בהחלט יש תפוצה, תפוצה של, של הקבלה באותה תקופה. הייתי אומר שבמאה ה-18, כלומר זו תפוצה גם ככה, גם תפוצה לרוחב, כלומר, מבחינה גיאוגרפית, הקבלה מגיעה לכל מקום בעולם היהודי, אני חושב שיש מקום בעולם היהודי שלא עוסקים בו בקבלה, וגם, כן, אורך לרוחב, לא יודע, כן, גם מבחינה סוציולוגית, בכל, כמעט כל השכבות של האוכלוסייה היהודית, במאה ה-18 קבלה היא תיאולוגיה יהודית, כן? הקבלה היא התיאולוגיה היהודית, כן? אין תפיסות, בכל התקופות שעד עד עכשיו שדיברתי עליהן, קבלה היא זרם בין זרמים שונים ביהדות. במאה ה-18, באופן כמעט מוחלט, ולמצוא לי אולי איזה חכם אחד שהסתייג מן הקבלה, אפשר יהיה לגרד ולמצוא את זה, אבל באופן כמעט מוחלט, מי שהוא יהודי, מאמין בקבלה. כן, הקבלה היא חלק מעולמו. תשובה, הקבלה שהתחילה כ... כן, שוב פעם, ידע של קבוצה חשובה, אבל מאוד מאוד קטנה במאה ה-13, במאה ה-18 מגיעה, כן, מגיעה לקבוצה כל כך רחבה, שאנחנו לא יכולים לחשוב על, כן, איזשהו חכם יהודי שיגיד, אני מסתייג מן הקבלה, או שהקבלה לא תהיה באיזושהי דרך בחלק מהעולם. אנחנו מדברים בהלכה, אנחנו מדברים בפיוט, בכתיבה ספרותית. ואם אנחנו מדברים, כן, ככתיבה אינטלקטואלית, כתמונת עולם, כפילוסופיה, אין לנו פילוסוף שאיננו הוגה, שאיננו מקובל במאה ה-18. יכול לחשוב על מישהו משהו? אני רוצה לשאול. קשה יהיה מאוד למצוא משהו, אני מניח שאני אמצא משהו. האם יש סתירות, אפשר למצוא סתירות בין הקבלה לבין הדת היהודית השמרנית? אני לא יודע מה זה הדת היהודית השמרנית, כלומר לטעמי הדת במידה רבה קבלה מייצגת זרם ש... בעצם כאן אני נותן כבר אולי איזושהי תשובה לשאלה שאני רציתי להציג היום, למה? כיצד הקבלה זכתה למקום כל כך חשוב? אני רואה את הקבלה כתנועה שמרנית, כן? שבמידה רבה הולכת יד ביד עם כיוונים אחרים ביהדות. כן, אני לא חושב שיש איזו יהדות שעומדת בפני עצמה, כן, שאלה אנחנו יכולים להשוות את הקבלה. יש יוזרונים, יש לחסידות, יש לחסידות, מה קורה שם? אוקיי, אז לחסידות עוד לא הגענו, כן, אנחנו במאה ה-18. עכשיו את כאן נותנת לנו אותו, אני נתתי גם הבאת את התמונה שלו. יש מקום מאוד חשוב לשבתאי צבי באותה הפצה ופופולריזציה של הקבלה. כן, אחד הספרים המרכזיים שתרם לתפוצה של הקבלה, מנהגי הקבלה, תפילות על פי הקבלה, מנהגים קבליים וגם רעיונות קבליים, כן, הדברים באים ביחד, הוא ספר בשם ספר חמדת ימים, אחד הספרים המשפיעים ביותר ביהדות. כן, אני הייתי שם אותו, אני חושב, בשורה הראשונה של הספרים שכן השפיעו על אורח החיים היהודים, הייתי שם אותו בשורה הראשונה. ספר חמדת הימים הזה נכתב על ידי שבתאים, כולל אפילו כמה שירים יפים שנכתבו על ידי משיחו של שבתאי צבי נתן העזתי. דרך אגב, השירים האלה מושרים, יש קהילות שעדיין ששרות בפסח בהגדה משלבות את השירים של נתן העזתי, וכולם יודעים ש... נכתבו על ידו, אבל אם הם הסתכלו, השמו רשום בראשי התיבות. אז את צודקת, כן, הייתה השפעה מאוד חשובה לשבתאי צבי ומאמיני שבתאי צבי בהפצת הקבלה, למרות שיש גם חוקרים שיגידו אולי ההסבר לכך שכל כך הרבה יהודים האמינו במשיכותו של שבתאי צבי שהוסברה במונחים קבליים, בגלל שהקבלה כבר הייתה די נפוצה. בתקופה הזאת. כולם שמעו על שבתאי צבי? כן? לא? שמעתם על שבתאי צבי? אז שבתאי צבי, כן, יהודי שקם ומזמיר בסוף המאה ה-17, הכריז, בעצם נביאו נתן העזתי הכריז על המשיחיותו, הייתי אומר, באופן כמעט מוחלט, כן, כאן זה לא 100%, לא אולי לא 90%, 80%,
והיהודים האמינו במשיחיותו, התכוננו לבוא הגאולה, עד ששנה אחר הכרזתו כמשיח, יותר משנה, הוא התאסלם. כן? הוא התאסלם, יצר קצת דיסוננס, שבר בקרב המאמינים שלו, אבל בצורה מאוד מפתיעה, חלק גדול מאוד מהמאמינים בו, המשיכו להאמין במשיחיותו גם לאחר אמרתו. חלקם אנשים בעלי השפעה ניכרת על העולם היהודי, כמו המחברים של ספר חמדת ימים, ומבחינה זאת לתנועה השבתאית הייתה עוד השפעה פחות גדולה במשך המאה ה-18. דרך אגב, יש עדיין היום כמה שבתאים, קיימים שבתאים, שבתאים נסתרים, כן, שבתאים נסתרים שהמרו, כלומר, בעקבות האמרה של שבתאי צבי, חלק מהמאמינים שלו המרו את דתם לאסלאם, הם כלפי חוץ הם חיים כמוסלמים, הם שמרו עד ראשית המאה לפחות על השפה הספרדית יהודית, על ספר הזוהר, הם המשיכו להאמין בקדושתו ולגבות אותו בדרכים שונות, מעט קשה מאוד לדעת עליהם, כי שהם שמרו את זה כסוד מאוד גדול, אז עדיין זו קבוצה מאוד, שיש לה מקום מאוד חשוב בתרבות הטורקית של היום, עדיין. זו קבוצת עילית, קבוצה משכילה, שעד היום אני עדיין בקשרים עם כמה מבני הדונמש, לפעמים שומעים שאני חוקר שבתאות, ורק שבוע שעבר קיבלתי איזה אימייל ממשפחת הדונמש, הם יודעים מעט מאוד, אבל הם יודעים על הזהות שלהם. כלומר, הם יודעים שהם מצאצאי המאמינים בשבתא הזה. לא בארץ, לא בארץ, לא בארץ, יש כאלה שבאים לבקר, אבל הם לא יהודים, הם מוסלמים, הם כלפי כל, כלפי חוץ הם מוסלמים. בטורקיה אנשים יודעים לרוב, כן, יש שם יודעים איפה הם גרים, וכנראה לפעמים שמות משפחה, ויש איבה די גדולה, בעיקר מהמצג של הרדיקליזם האסלאמי, כלפי האנשים האלה. המצג שלהם הוא מאוד לא נוח, כבר שהרבנות מסרבת להכיר בהם, המעט כמה מהם פנו וניסו לגשש, הרבנות מסרבת להכיר בהם, הם בכל זאת צאצאיו שמאמיני שבתאי צבי שהתאסלמו מרצונם, בחברה המוסלמית הם נדחים, הרבה מאוד מהם עוזבים את טורקיה למערב. ולפעול, כמו שאמרתי, בגלל שזו חברה משכילה, הרבה אנשים שצריכים למצוא חופשיים, הרבה פוליטיקאים, יכול להיות שמנהיג טורקיה המודרנית, אטאטורק, ששמעתם עליו, ברור שהוא למד בבית ספר של אנשי של ילדי אדונמה, ויש עדויות שכמובן בטורקיה מאוד מכחישים אותם, אבל יש עדויות שהוא היה בן של אדונמה, כן, של אותם מאמינים שעשו את זה. כן. העניין של השבתאות, אני חושב שהוא היה השפעה להפצה של הקבלה כמשהו מוכר במאה ה-18, אבל אולי הייתה לזה גם את ההשפעה הפוכה במאה ה-19 ובמאה ה-20, שזה... אוקיי, יפה, יפה מאוד, כן, בהחלט. אוקיי, אז אני כבר, אתה צודק לדעת. אז הקבלה, כלומר, ברור שהשבתאות תורמת, למרות שאני כן לא הייתי שם אותה כגורם יחיד, היא גורמת, אנחנו יודעים, אחרי שאני עשיתי למשל את החלט, ספר הזוהר כמעט ולא נתפס עד המאה, עד סוף המאה ה-17, התחלת המאה ה-18. אני בדקתי ככה, אנשים שעומדים מאחורי הדפוס, כמעט כל הדפוסים במאה ה-18 עשרות דפוסים של ספר הזוהר. הם, ספר פתאום, כן, זה מראה שיש קהל, יש אנשים שמעוניינים להריץ אותו, יש אנשים שקובעים בו. עשרות הדפסות של ספר הזוהר, כמעט כל ההדפסות נעשו על ידי אנשים שאני יודע עליהם שהם היו שבתאים, שיחזיקו באמונה שלהם. אז מהבחינה הזאת אנחנו רואים שהשבתאים עומדים מאחורי חלק גדול מההפצה. הזכרתי את התרגום ליידיש. כן, תרגום של הזוהר ליידיש נעשה על ידי שבתאי, שגם יש לנו ספר שבתאי, והתרגום ליידיש, מה שאני ראיתי, עוד עד מישהו עשה את המחקר עליו, אין שום רמז שבתאי. כן? אבל חוץ מזה הוא כתב עוד פירוש לזוהר, שהוא ספר שגם שהשבתאות שמה, מצהיר על השבתאות ואמונתו בשבתאי צבי כמשיח הטובים מפורש. אז מהבחינה הזאת אין ספק שהיה להם. במסגרת הזו של התפשטות הקבלה במאה ה-18, אנחנו בעצם מתבססות שלוש אסכולות שעד היום הן האסכולות העיקריות בקבלה.
כן, שלושה אנשים שפחות או יותר בעלי אותה, אותו, כן, פחות שניים מאותו מחזור, כן? הגאון מווילנה, של יהדות ליטא, שידוע בעיקר כמתנגד לחסידות, שעוד מעט נדבר עליה, פחות יודעים, הוא נחשב לרוב כמייצג, כן, את היהדות לעומת החסידות, את היהדות הרציונלית יותר, אבל, באופן שיכול להראות כמפתיע, לא מפתיע, הוא היה מקובל, כן? חוץ מאיש הלכה חשוב, הוא היה מקובל, אסף, הוא כתב כתבי קבלה ותלמידיו עסקו בקבלה, הוא ייסד בעצם אסכולה של קבלה, שעד היום יש אנשים שעוסקים בקבלה, בעיקר על פי דרכו של הגאון מווילנה. בין כן, המחזור שלו הוא רבי שלום שרעבי, הרשש, מקובל מתימן שמגיע לארץ ישראל, הופך לפעיל בישיבה שהוקמה פחות או יותר באותם שנים, בראשית המאה ה-18, ישיבת בית אל. כן? ישיבת בית אל. שמעתם על ישיבת בית אל? ישיבת בית אל? ישיבת בית אל הפכה לישיבה הקבלית המפורסמת ביותר בירושלים, קיימת עד היום, לאורך המאה ה-18, ה-19 וה-20, היא המחשב הישיבה הקבלית המרכזית, הוא מפתח שיטה קבלית משלו, עם דגשים, אנחנו נדבר על זה בסמסטר השני, דגש בעיקר על תפילה בכוונה, איזשהו, כן, תפילה עם תוך מחשבה, אם תרצו מדיטציה על שמות האלה, אני חושב שהזכרתי את זה קצת באחד השיעורים, כן, המקובלים מבית מדרשו של הרשש, שעוסקים בעיקר בכוונות תפילה, היו מכונים, עדיין מכונים בשם המכוונים. כן, זה היה הפעילות שלהם, אני לא יודע אם אתם, מישהו מכם, אני חושב שהוספתי לאתר, מישהו מכם נתקל בגירוש הדיבוק שבוע שעבר? צריך לספר, שבוע שעבר בצרי, שקצת ראינו אותו, בפעילות שלו, גירש שוב פעם דיבוק, לא הצליח דרך אגב, בינתיים הדיבוק עדיין נשאר, בחור שהוא בא במיוחד מברזיל, מאוד מעניין, היה ממש ביום שלישי שעבר, אני חושב, הוא שייך לאותה אסכולה של, כן, של תלמידי, תלמידי, תלמידי הרשש. והזרם, כן, אלה הן קבוצות חשובות, אבל הייתי אומר יחסית קטנות, הקבוצה שזכתה לה, כן, לתפוצה הרבה ביותר היא החסידות, כן, שלא יודע, לא בדיוק נוסדה, אבל הדמות, כן, דמות מאוד מרכזית בראשיתה, הוא רבי ישראל בעל שם טוב, כן, הרבשט, ששוב פעם, במחצית השנייה של המאה, כן, במהלך המאה ה-18, כן, מתחיל ומייסד את אותה תנועה שאחר כך מתפצלת לה, כן, לחצרות, לתנועות השונות, שחלקם אתם מכירים, חלקם עדיין פעילות, לפחות יותר ויותר פעילות. כן, אני חושב שאם אנחנו נסתכל עדיין על המיפוי של הקבלה היום, אנחנו נוכל את רוב הקבוצות הקבליות לשייך לאחת מהעסקות הזאת האלה שהתפתחו במאה ה-18. אבל כאן למה שאתה אמרת, כן? השבתאות מביאה במידה רבה לתפוצה הרבה ביותר של הקבלה, אבל הפופולריזציה של הקבלה והידיעה של בני התקופה שקבלה מופצת על ידי שבתאים גורמת לתגובת נגד, ויש חוגים בעולם היהודי, במאה ה-18, בעיקר במחצית של המחצית השנייה של המאה ה-18, שאומרים, די, מספיק, יש כאן בעיה, הם יוצאים כנגד, די דומה למה שקורה היום, כן? תגובת, כן, הפופולריזציה של הקבלה יוצרת תגובת נגד, ויש חוגים שאומרים, זו הזלה של הקבלה, זה אנשים שלאוריים, תורה קדושה פתאום הופכת, כן, נשים וכן ילדים עוסקים בקבלה והם לא מבינים בקבלה וכו' וכו'. יש התנגדות וריאקציה כלפי הפופולריזציה של הקבלה. יש כמה חוגים שקוראים, לא כל החוגים בעולם היהודי שקוראים, הפסיקו, אוסרים על לימוד קבלה, אומרים, מגבילים את לימוד הקבלה, אותו, כן, מסורת ש... לפעמים כבר בשיעור הראשון, אחרי השיעור, לפני השיעור באים אליי ואומרים, אפשר ללמוד לקחת את הקורס שלך? אמרו לי שאסור ללמוד קבלה לפני גיל 40. כן, האיסור על לימוד קבלה לפני גיל 40 בעצם מוכרז, יש לו שורשים קצת לפני כן, אבל הוא מוכרז
בסוף, במחצית השנייה של המאה ה-18, בהקשר של חרם כנגד השבתאים. כן, יוצא חרם כנגד השבתאים, אומרים לו לקרוא בספרים שלהם וכו', ובין השאר אומרים כן, ורצוי שאדם לא ילמד בספר הזוהר לפני גיל 30, גיל 30 לפני ספר הזוהר, ובקבלת הארי לא לפני גיל 40. כן? וגם זה רק אם הוא קודם מילא את קרסו ש"ס ופוסקי. כן? יש איזה, אז כל התפיסה של הקבלה כידע מסוכן ואזוטרי ושיש הגבלות עליו, במידה רבה מתפתחת כריאקציה לאותה פופולריזציה של הקבלה. בעצם אחת הסיבות הייתה שבגלל שהוא התעצמן, כמו יש עדיין הרבה פעמים זה לא... לא שמעתי הרבה פעמים אנשים אומרים, אל תלמד קבלה בגלל שאתה תתאסלם. כן, אבל יכול להיות שזה עומד ברקע של הדבר. זה יכול לגרום לבן אדם להשתגע, לעשות דברים, לעשות שטויות, כמו ששתה הספיק. כמו שאמרתי, יכול להיות שזה עומד ברקע של הדברים. דרך אגב, צריך לעשות פעם מחקר, עדיין לא נעשה, כן? התפיסה הזאת שתשתגע מהכוונה. כן, אז יש לנו כבר בתלמוד על, כן, על אותו אדם שכן, שעלה לפרדס והציץ ונפגע, כן? עדיין, איך זה התפתח כן, לדבר השני ששואלים אותי אם אחרי שאני אומר להם שזה בסדר, שמותר, מבחינתי, לתת ללמוד קבלה לפני גיל 40, אז עוד שאלה שהרבה פעמים, כן, זה לא משתקים מזה, זה לא מסוכן, זה לא... אמרתי שאצלי בשיעור עדיין אף אחד לא יצא מהשיעור והשתגע, זה בסדר, אבל מאוד מעניין, כן, איך זה התפתח והפך לזה תפיסה עממית מאוד מאוד נפוצה. בטקסטים אני לא מכיר את זה. כמעט ולא מכיר את זה, כן, משהו, אל תעסק בקבלה כשתעבד את דעתך או משהו, זה לא משהו נכון. באותה תקופה, סוף המאה ה-18, מופיע גם זרם חדש ביהדות, והוא הזרם של ההשכלה. בתנועת ההשכלה שמאמצת את דרכי ההשכלה האירופית, המודרנית, הפילוסופיה המודרנית, הערכים האוניברסליים, הליברליים, שרואים בתבונת האדם את הדרך להתקדמות האנושית, דרך המדע, שדוגלים בשוויון בני האדם, בערכים אחרים, תפיסה מאוד אופטימית לגבי יכולת של התבונה האנושית לקדם את האנושות, מופיעים באירופה באותה תקופה, במאה ה-18, יהודים משתלבים בתנועה הזאת, הם תוצאים במקום די חשוב. משה מנדלסון, שלא היה רק כן, המשכיל היהודי הראשון, אלא גם פילוסוף גרמני מאוד חשוב. החוגים האלה, משיקולים אחרים, כן, משתלבים באותם חוגים שקוראים להסתייגות מהקבלה, הם לא רק טוענים שאסור ללמוד קבלה עד מהחיים, וזה מסוכן, לא טוב שכל אחד, הם אומרים, הקבלה היא בעצם גורם זר ליהדות. הם יוצאים כנגד הקבלה, וכאן יש לנו, כן, בדיוק באותה מאה שבה הקבלה זוכה לשיא הפופולריות והתפוצה שלה, קמה תנועה יהודית חדשה שמנסה לבנות עולם יהודי שבו הקבלה לא ממלאת שום תפקיד. כן? תיאולוגיה יהודית, הגות יהודית, פילוסופיה יהודית, אורח חיים יהודי שאין בו שום זכר של הקבלה. כן? מסיבות שלהם, ואנחנו נרחיב על זה בסמסטר הבא, הם לא רק מתעלמים מקבלה, הם נלחמים בקבלה. הם נלחמים, הם מתארים את הקבלה כמשהו חשוך, פרימיטיבי, שלילי, מיסטי, תקופה קצת יותר מאוחרת קוראים לקבלה, עוד שאלה מעניינת, מתי קוראים לקבלה מיסטיקה? ראשוני המקובלים, ראשוני המשכילים עדיין לא מתארים את הקבלה כמיסטיקה. הם יוצאים כן ממש במלחמה, כותבים ספרות אנטי-קבלית, מגחכים, לועגים לקבלה, ומצליחים גם ליצור שכבות אוכלוסייה חשובות, בהתחלה במערב אירופה, אחר כך במזרח אירופה, ובסופו של דבר בעולם המערבי כולו, בארצות הברית, בארץ ישראל, במרכזים יהודים אחרים, שבהם הייתי אומר כיום, אולי רוב האוכלוסייה גדל על תרבות יהודית שהקבלה נעדרת. כן? אנחנו מגיעים למצב, כן, שאותה קבלה, כן, שהתחילה במאה ה-13 בקרב חוגים מאוד מסוימים, הופכת במאה ה-18 לתיאולוגיה רשמית של היהדות, אבל מן המאה ה-19 ואילך אפשר לעשות
חלוקה מאוד מאוד ברורה בתוך העולם היהודי, כן, לגבי קבוצות שהקבלה היא חלק מעולמם, שהם בעיקר חסידים במזרח אירופה, מתנגדים במזרח אירופה, יהודים, כן, במזרח התיכון, בצפון אפריקה, שפחות מושפעים מההשכלה, חלק מן העולם התרבותי הרוחני הדתי שלהם, וחוגים אחרים במערב אירופה, במזרח אירופה, אחר כך גם במאה ה-20 בארץ ישראל, בארצות הברית, שהקבלה נעדרת מתמונת העולם. כן? וזה כולל את האורתודוקסיה המודרנית, את התנועה הרפורמית, את התנועה הקונסרבטיבית, את החילוניות היהודית שנוצרת בסוף המאה ה-19, את התנועה הציונית בעיקרה החילונית, בודיזם, כן, הסוציאליזם היהודי, כל התנועות האלה, קבלה לא נמצאת בתמונת העולם שלהם. כן. אחד המרכזים, כלומר, אחת המלחמות העזות ביותר כנגד הקבלה התנהלה בתימן. כן, הרב קפח, כן, אז יש גם מקבילות לתנועת ההשכלה, ומושפעות בהחלט ממנה גם בארצות מוסלמיות, בעיקר בתימן. גם במקומות אחרים, עם אנשים שהתרחקו ועזבו את הקבלה, אבל פחות היה מסע נגד הקבלה. בתימן, הסיפור על הרב קפח, שהיה ספר הזוהר, על מפתן הבית שלו, לדרוך עליו כל פעם שהוא יצא. כן, יש את דרך אגב עדיין. באמת הקרב, הייתי אומר, הארסי ביותר כנגד הזוהר, התנהל דווקא בתימן. כן, ועדיין יותר מאוחר. התחלת המאה ה-20. התחלת המאה ה-20. התחלת המאה ה-20, כן. אתה אומר שבתקופה שאתם מתאים, אז הם כאילו, נגיד את הבן. בעצם מה יותר הפעיל אותם? אני מבינה, ידע והכל, אבל בכל זאת משהו שכן קשור לבן התורני. מה הם ראו באותה תקופה, אולי, הגישה החיובית למסורת, המסורת היהודית שהם הבנו אותה, כללה את המקרא, כן? שנתפס בדרך שבה הם הבינו אותו. במידה מסוימת הספרות התלמודית, אם כי הייתה, אצל חלק מהם קצת אמביוולנטיות, אבל לא הייתה תחייה גמורה שלה, ובראש ובראשונה, הפילוסופיה היהודית של ימי הביניים. כן, הרמב״ם הפך לגיבור התרבות של ההשכלה. הוא מייצג את היהודי, הפתוח, הרציונלי, שעוסק במדע, כן, הוא הפך לגיבור התרבות של המשכילים. הייתה להם כיפה על הראש? כן, כן. חלק גדול מהמשכילים, כן, ההשכלה פעלה כתנועה תיאולוגית יהודית. בדקתי, אבל בוא נגיד את זה ככה, בדקתי את הכיפה, אבל חלק גדול מהם המשיכו לקיים מצוות. שובם, פורמה, פותחים תפיסות שונות של קיום מצוות ותפילה, אבל מרבית המשכילים, מנדלסון עצמו, הם מקיימים מצוות, הם רואים את עצמם בהחלט כחלק מהיעד. מנדלסון כמעט מוסכם. הוא עבר מבחני רבנות, אבל לא נתנו לו אותם. אוקיי, הוא כן, למד, בהחלט בקי במסורת היהודית, כן. הוא כתב תיאור. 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 בהחלט, כלומר, זה לא נכון לראות את ההשכלה כאיזו תנועה אתאיסטית או חילונית או אנטי-מסורת יהודית, זה באמת תנועה תיאולוגית יהודית. אוקיי, בראשית המאה ה-20, בכל זאת, למרות, הייתי אומר, החלוקה הזאת בין, הייתי אומר, יהדות שמודרנית, שתופסת את עצמה מודרנית, והקבלה נהדרת מהעולם שלה, לבין היהדות המסורתית, השוטפת את עצמה כמסורתית, שהקבלה היא חלק מאוד חשוב, יש בכל זאת אנשים שמנסים לשלב עקרונות של המודרנה מצד אחד ושל המסורת הקבלית, שתי דמויות מרכזיות, יש יותר, על הרב קוק בוודאי שמעתם, כן, מציג איזושהי תפיסת עולם לאומית מודרנית, דתית, עם יסודות קבליים מאוד חשובים בהגות שלו, ודמות פחות מוכרת, היום כבר יותר מוכרת, אני חושב שלפני 10 שנים, 20 שנה, הייתי מזכיר את אשלג במסגרת ככה, שמעתם על אשלג? מי שמע על אשלג? הרוב שמעו על אשלג, אוקיי, חלק גדול מהקבוצות הקבליות היום הם תלמידיו של אשלג. אשלג משלב, גם כן יהודי שמעורב ומתעניין בתרבות המודרנית, הוא משלב תפיסות קומוניסטיות סוציולוגיות
עם קבלה יוצר זרם שהוא עצמו, סוג קבלה שהוא עצמו כינה אותו בשם קומוניזם אלטרואיסט. כן? קומוניזם שבנוי על יסודות הקבלה. האנשים האלה לא השפיעו כל כך בזמנם, כן? במחצית הראשונה של המאה ה-20, אבל היום במחצית השנייה של המאה ה-20, השפעה רבה שלהם על התרבות, בעיקר בארץ, גם בחוץ לארץ במידה מסוימת, אבל הם חלק מתופעה הרבה יותר רחבה של התעוררות שמתחילה, הייתי אומר, בשנות ה-80 מגיעה לאיזשהו דבר. לא מגיעה לשיא, אני לא יודע עדיין אם עדיין זה הגיע לשיא, אנחנו נמצאים, אני חושב, ככה, בתהליכים של התפשטות, התרחבות, יצירה מחדשת, קבלה שוב פעם, כן, הופכת לדבר שכמעט כל אחד מאיתנו מכיר קצת, שומע, חוגים רחבים, שיטות שונות, כן, בהחלט פופולריזציה, קצת התנגדות גם לפופולריזציה, אבל אנחנו מדברים על עשרות של קבוצות, מאות של מקובלים, אלפי חסידים של הקבלה בארץ, בישראל, לא רק בתרבות היהודית, אלא גם בקרב הרבה מאוד אנשים שאינם יהודים שמתעניינים בקבלה. זה בזכות השנה? זה בזכות השנה? זה בזכות? הרב רבי יהודה לב? אשלג, מי כאן הם תלמידי ערך של אשלג? לא, אני מתלמידי השפעתו. זה קוויז, מי יודע? לייטמן. לייטמן. זה מיכאל לייטמן, מנהיג בני ברוך, ערוץ 66, למי שעדיין לא ראה. הוא תלמיד, תלמידו של בנו של הרב אשלג. מדונה שם בפינה. כן, תלמידתו של פיליפ ברג, שהוא תלמידו של הרב יהודה צבי ברנדווין, שהיה תלמידו של הרב אשלג. כן, אז גם לה, דרך אגב, בניגוד להרבה מקובלים, לה יש שושלת של קבלה בעיניה. מורה שלה ומהמורה שלו וכולי, ולהגיע לשושלת של קבלה, מה שדרך אגב קשה לעשות לגבי הרנטגן. כן, הרנטגן הוא אדם שלא היו מורים לקבלה, כן, הוא למד בעצמו קבלה, הוא לא שייך למסור את הקבלים, וטוב. הכדורי כן למד בישיבות קבליות וכולי, על כולם התאם קצת בסמסטר השני, בסוף הסמסטר השני. אוקיי, השאלה הגדולה. אנחנו רואים את, כן, אנחנו רואים את אותה היסטוריה מאוד מעניינת, גם עם עליות וירידות, ודרך אגב כמובן המון המון שינויים בדגשים בתפיסות הקבליות. כמו שאמרתי, כן, נראה בין הרנטגן לבין מדונה, הם שניהם יגידו שהם עוסקים בקבלה, מה שהם עושים הוא די שונה, אולי לא כל כך שונה, אבל זה אנחנו נחשוב, כן? אבל לכאורה על פניו הדברים הם מאוד שונים, כן? אז יש לנו גם הרבה מאוד שינויים. זו לא אותה תורה מאוד מאוד מוגדרת שמשתלשלת מדור לדור ונפוצה ומסורה יותר וכו', יש גם בהחלט דגשים ושינויים מאוד מעניינים בתולדות הקבלה. אבל השאלה הגדולה שאני רוצה ככה לעסוק בה עד סוף השיעור, ואני חושב שהיא... יש לה השלכות באמת לגבי ההיסטוריה של הקבלה ובעצם לגבי תפיסת היהדות בכלל. דיברנו קצת על יהדות, בעיה בשביל הכללה של יהדות, איך אנחנו כן תופסים את התרבות היהודית, את ההגות היהודית בכלל. ויש שאלה של מקור הקבלה. מאיפה, כן, ההיסטוריה, אני התחלתי את ההיסטוריה של הקבלה במאה, סוף המאה ה-12, התחלת במאה ה-13. מאיפה זה בא? איפה זה? מה אתם רוצים? יש למישהו הצעה? איפה, כן? אותה תפיסה הופכת, אני אומר, חלק מהתפיסות אולי קיימות, אבל גוף כגוף ידע קבלה זה לא קיים לפני סוף המאה ה-12. התפיסה הזאת היא של ספירות, כן, והמורכבות של הספירות, והכוונות, טעמי המצוות משפיעים על מערכת האלוהות באמצעות, שמתוארת במערכת הספירות, כל התפיסות האלה, תורת הגלגול וכולי, לא קיימים לפני המאה ה-12 כגוף ידע מאורגן, מסודר. ואיפה זה פתאום מגיע לעולם היהודי? אני חושבת שזה מגיע מתוך מקום של תרבות הגנה או שמירה על היהדות, כי היא פרוסה לשאלות רבות כמילים בחוץ, ובעצם להצדיק. להצדיק דברים, להצדיק אלוהות, להצדיק מצוות, להוכיח שזה מסתדר עם פילוסופיה, עם מדעים, עם דברים שמתפתחים בעולם.
אוקיי, כדבר חדש שנוצר כאיזושהי תגובה לחידושים שקורים בעולם. אני במידה רבה מסכים איתך עליו. כן. קשור לזה, זה אולי קטע של להציג את הדת בתור תיאולוגיה, אולי בתור התפתחות מוסלמית באותה תקופה, התיאולוגיה התיאולוגיה של האסלאם שהתפתח ממש בתור תיאולוגיה. גם פה היה צורך להציג את התפתחות. אוקיי, אוקיי. ‫לפחות הכיוון שלהם, זאת אומרת, ‫זה גם הרמב"ם התפתחה פחות או יותר ‫באותה תקופה התחילה, ‫והזרמים הפילוסופיים בערך ‫בני ה-12-13, ‫אבל אני חושב שיש משהו ‫לא נכון בשאלה. ‫מאיפה זה פתאום הגיע, ‫היא אומרת שהייתה איזושהי נקודת מפץ ‫שבה העצם פותחים, ‫וזה לא נכון בכלל בידע, ‫בטח לא בידע תיאולוגי. ‫זאת אומרת, יש איזושהי הצטברות של ידע, וכל מיני תוצאות עד שבסוף מישהו בא ומאגד אותו בצורה שהיא... שאנחנו יודעים, נגיד, היום פרספקטיבה שלך לשים עליה את האצבע, כי לפני כן זה לא היה כתוב, הוא לא היה מסודר, הוא לא היה מרוכז במקום שבו זה היה מספיק קולט כדי שבפרספקטיבה של 1,000 שנה נוכל לראות את זה. אבל אני חושב שיש שרים לאורך כל הקבליות ובשנה הן לוקחות מהתלמוד טוב, אז אתם קלקלים לי, אתם נותנים תשובות יותר מדי טובות, כן, אני, האמת שהדברים שאתם מציגים, אני מסכים, כן, אני חושב שבסופו של דבר זאת תהיה התשובה שאני מנסה להציג לכם בסמסטר השני במיוחד, כן, גם לראות את העלייתה של הקבלה כאיזושהי תגובה, כן, למגמות בעולם התרבותי, בעיקר איום אולי מצד אותה תיאולוגיה שהמקור שלה הוא התיאולוגיה הערבית, במיוחד הרמב״ם, איזושהי הגנה והצגה באמת, כמו שאמר, של יהדות דווקא על עקרונות אולי שמרניים יותר בתוך היהדות, כנגד האיום דווקא מן הפילוסופיה שהייתה דווקא הרדיקלית יותר והמאיימת יותר, אולי על תפיסות שמרניות, ובעיקר אני מסכים עם מה שאתה אומר, כן, שיש משהו לא נכון בשאלה. כן, כלומר, אין מקור אחד, כן, יש כאן איזושהי תפיסה שאנחנו צריכים אולי לשאול יותר לגבי ההתגבשות של התפיסות האלה, אולי שאלה שהיא יותר סוציולוגית מאשר היסטורית, כן, כי למה לאותן תפיסות שונות, כן, שבאו ממקורות שונים, מתחילים לראות אותם כגוף ידע מוגדר, מתפתחת, כן, מתפתחים מומחים לגוף הידע הזה דווקא באותה תקופה, ואני אנסה לתת איזושהי תשובה לשאלות. אבל למי שעוד לא נתתם את התשובות הטובות, ואני רוצה בכל זאת להציג קצת את הדעות השונות לגבי השאלה הזאת שמוצגות גם בעולם של המקובלים עצמם וגם בעולם המחקר. מה המקובלים אומרים? מאיפה הקבלה? כן, אז בואו בחרתי את הלייטמן, מצאתי את הציטוטה הטוב ביותר, כן, מקובל בין זמננו, והוא אומר, כן, אברהם אבינו היה המקובל הראשון הידוע לנו. כן, בניגוד למיכאל לייטמן, בניגוד לבני דורו, לא הסתפק אברהם בתשובות שהציע לו הטבע, הוא רצה להתחבר אל הכוח האחד היחיד שמנהיג את הטבע. כשזכר לכך, החל ללמד את מי שיכל לקבל אמת חדשה זו. בניו המשיכו את השושלת, וכך הוא עבר מסר מדור לדור. חוכמת הקבלה מתוארת בכתבי התורה, הנביאים, הכתובים, המשנה, הגמרא, ספר הזוהר וכתבי המקובלים בכל הדור. חד משמעית, תפיסה דווקא המקובל שמבחינות רבות הוא מקובל, כן, רדיקלי וחדש, נותן איזושהי תפיסה מאוד מאוד שמרנית, שנראה לי שהוא נוסח אותה יותר שמרנית מכל המקובלים השמרנים שאני מכיר. כן, הידע הזה היה קיים, זה ידע קדום מאברהם אבינו, היהדות כולה, הקבלה כולה היא סוגה בעולם הקבלה, ולכן אני לא צריך לחפש מאיפה זה בא, זה שם מההתחלה. דווקא מקובל בין המאה ה-13, בין נפשית המאה ה-14, מציג קצת איזושהי מודעות למה שאני הצגתי בפניכם, כן? לא צריך להיות חוקר, לא צריך לחטט יותר מדי הרבה, כן, בכתבי יד בשביל לגלות שהתפיסות שאנחנו מראים אותן, רואים אותן כתפיסות קבליות, שוב פעם, גלגול, תורת הספירות, וכל הדברים שאנחנו דיברנו במשך הסמסטר, אנחנו לא מוצאים אותם, לפחות לא בצורה מפורשת, בטקסטים לפני המאה ה-13. כן? ואותו אדם מודע לזה, וכשהוא מנסה למצוא את ראשיתה של הקבלה, הוא אומר, נגלה אליהו, הוא מדבר על אליהו הנביא שמתגלה,
לרבי דוד אב בית דין, כן, הרבה שדיברנו עליו, סליחה, זה לא הרבה, זה אבא שלו. רבי דוד, כן, לא, זה אח שלו, לדעתי. זה... לא, סליחה, זה אבא שלו, סליחה, זה אח של, לא חשוב. זה רבי דוד אב בית דין, ולימד בחוכמת הקבלה, הוא מסרה לבנו הרבת, כן? וגם לא נגלה, והוא מסרה לבנו רבי יצחק סגין אבור, שלא ראה מעולה. והוא מסרה לבית תלמידה, ואחד רבי עזרא שקרא שיר שירים, ואחד רבי עזריאל, ואחריהם נמשכה לרמב"ן. כן, כלומר, כאן אנחנו רואים מקובל ומודע ל... כן, כמו היסטוריון, בדיוק את אותם ממצאים היסטוריים, מתחיל כאן, עובר בשושלת, ההתחלה, איך הוא מסביר את ההתחלה, מאיפה זה בא? התגלות. כן, כלומר, אבל הוא מודע לכך שיש כאן איזשהו ידע, איזשהו ידע חדש שמתגלה ומתחיל באותה תקופה שלנו. כן, הייתה איזו שאלה? אני לא... אי אפשר בעיניי לחבר את השקף הזה עם השקף הקודם. אוקיי. השקף הקודם הוא שקף כמעט פילוסופי, בהסבר שלו של מאיפה מגיע הידע, של אדם שלא מקבל את התשובות הקיימות אצל כולם, וחוקר את הטבע ומעביר את המסר שלו בתור לדור, אבל המסר לא ממשיך להתפתח, או החשיבה, או... אני חושב, למה אני חיברתי? אני חיברתי להראות אותם בשביל שבקרב המקובלים עצמם אנחנו יכולים לראות בעצם תפיסות רדיקליות מאוד שונות לגבי התפתחות הידע הקבלי. כן, אז מצאתי שתי דוגמאות מאוד קיצוניות. כן, אחד אומר, כן, זה כן, התחיל בהתגלות, ידע מיסטי בא, מתחיל כאן בנקודה היסטורית. השני אומר, לא, זה נמצא, זה מסורת, זה נמצא בכל הטקסטים. אם, דרך אגב, אם היינו שואלים את, את, את הרב לייטמן, גבולים אחרים שאומרים, אבל איפה זה בא, בא אתה אומר שזה בגמרא, בתלמוד, איפה? אני לא רואה את הספירות בתלמוד. איך הוא, מה הוא יעשה? פרשנות. פרשנות, כן, חלק דעת, כן, אז דרך פרשנות היא ימצא את זה. אבל בכל זאת, אנחנו אומרים שהיו מקובלים אחרים, מספיק תודעה היסטורית, אולי גם אינטרסים אחרים, שאומרים, לא כך, כן, זה לא שם, זה באמת ידע. מה, אוקיי, חוץ. זה לא משהו. מה אומרים החוקרים, חוקרי הקבלה? מחקר הקבלה במידה רבה נוסד על ידי גרשום שלום, שהזכרתי אותו, הזכרתי אותו יותר בסמסטר, שהוא בעצם כן החוקר שמיסד את, את חקר הקבלה באקדמיה, וכולנו במידה מסוימת, גם אתם כמובן, שכולם אתם עצמי, אני למדתי את זה בתלמידים שלא כולנו תלמידים. הוא קבע קביעה מאוד מעניינת, דרך אגב, במידה רבה, על בסיס הטקסט שקראנו קודם לכם. מאז סוף המאה ה-12 מתגלית לראשונה לאור ההיסטוריה תנועה מיסטית בעלת חשיבות גדולה, נושאיה ומנהיגיה קוראים את עצמם בעלי קבלה. לחוגים הללו הגיעו, בראשונה דרך ישירה מארצות המזרח, ואחר כך גם מחוגי חסידי אשכנז, כל מיני מסורות וקבלות קדומות. נתגלגלו לשם שרידים של כתבים קדמונים בעלי תוכן גנוסטי יהודי שהביאו רעיונות מופלאים בעלי אופי מיתולוגי על אלוהים וכוחותיו. אולם לחשיבות הגיעו רעיונות אלה רק כאשר נתחברו למין המחצית השנייה של המאה ה-12 עם קנייני מחשבה שבאו מן הפילוסופיה הנאו-אפלטונית של התקופה ההיא. אוקיי? מה מקור הקבלה? לגבי שואל. היא מתחילה במאה ה-12, זרם אחד, זרם נאו-אפלטוני, כן? זו אותה פילוסופיה לא יהודית שמגיעה בימי הביניים ויהודים מאמצים אותה. אבל היא מתחברת לעוד משהו שהוא קורא לו ספרים הקוראים בעלי תוכן גנוסטי יהודי. מה זה הגנוזיס? שמעתם על הגנוזיס? גנוזיס, אלה הם תנועות. שתנועות שונות שהיו נפוצות בעולם, כן, אגן הים התיכון, אירופה, צפון אפריקה, הודו, הם הגיעו עד להודו, עד לסין, בעצם קבוצות דת עצומה שנעלמה כמעט לגמרי מן העולם. יש עדיין שרידים של הגנוזיס. קבוצה שהעקרונות, כלומר, זה קבוצות שונות, אבל העקרונות הדתיים שלהם היו
שהאל הוא טרנסנדנטי, נעלם, שונה לגמרי מן העולם הזה, מחוץ לעולם הזה. הדרך לגאולה של האדם הוא לדעת שהמקור שלו הוא לא בעולם אחר, אלא באותה עולם טרנסנדנטי. תפיסה דואליסטית שרואה את עולם הרוחני הטרנסנדנטי כטוב, ואת עולם החומר וכל מה שקשור אליו כרע, וכן חלק מהם גם נמנעו למשל מקריאה וביאה, הם לא ניסו, בגלל שכל דבר שקשור לחומר הוא רע. לכן העולם החומרי הזה לא יכול להיות אל לטוב, אלא הוא אל רע, הוא אל נחות. כן? והם מפתחים, כן, אונתולוגיות, מיתולוגיות מאוד מאוד מסובכות שמסבירות כיצד העולם הזה נוצר על ידי אותו אל רע, שאיכשהו נוצר, כן, באיזשהו תהליך של איזושהי תאונה, כן, מהעולם הרוחני הטוב. העולם הרוחני הטוב מתואר הרבה פעמים כמערכת של כוחות שונים, שחלקו זכר וחלקו נקבה, עולם האלוהי הטוב. ההסבר להיווצרותו של העולם, על פי חלק מהמיתולוגיות המסובכות האלה, הוא שהיסוד הנקבי התחתון, שמכונה בשם סופיה, החוכמה, רצתה לברוא משהו בלי בן הזוג שלה. כן, היא ניסתה להכניס את עצמה להיריון, גם הצליחה. מה שיצא היה איזה ייצור מפלצתי, נפל מפלצתי כזה, שקראו לו בשם, יש לו כל מיני שמות, אחד השמות שלו הוא ילדבאות, הוא לא ידע, הוא היה אל עיוור, עוד שם שלו הוא סמאל, האל העיוור, הוא לא ידע שיש לו, שיש איזה כוחות מעליו ומעל אמו, כן, הוא חשב שהוא האל היחיד, הוא ברא את העולם הזה, כן, הוא הכריז, אין עוד אלוהים מלבדי, מלבדי, כן, אני בורא העולם, והרבה אנשים טועים ועובדים היום את אותו ואת הספר המקודש שהוא חיבר, ספר התנ"ך. כן? זה פחות או יותר, כן, רגע אחת, האמונות הגנוסטיות. כן. אז זה מאוד נוגע להסבר שנתנו, איך הקבלה מסבירה את הדברים האלה, הרוע בעולם. זה מאוד קשור, מבוסס לזה. אז כמו שאת שמה לב, כבר מהמאה ה-17 שמו אנשים שיש דמיון רב בין הגנוזיס ובין הקבלה. כן? ושולם, הוא לא הראשון, אבל כמו שראינו באותו טקסט, הוא מניח שהיו קבוצות גנוסטיות יהודיות, יש כמה עדויות על כך, כן? והוא חושב שהמקור של הקבלה הוא אותו צירוף של מסורות יהודיות גנוסטיות קדומות, שאיכשהו התגלגלו לימי הביניים, התחברו עם אותן תנועות נאו-אפלטוניות, והנה יש לנו כאן את ראשיתה של אדם המפגש הזה, הוא ראשיתה של הקבלה. אוקיי. זה יכול להיות גם שזה קשור לתיאוריית גלגול הנשמות של אפלטון? גם גלגול הנשמות. הגנוסטיקאים האמינו בגלגול נשמות. כן? אז עוד חיזוק למקור הגנוסטי של הקבלה. על פי התמונה שלו, אם כך, מקור הקבלה הוא מחוץ ליהדות. כלומר, יש לנו כאן איזושהי יהדות שהיא בעצם נטולת אלמנטים קבליים, והאלמנטים האלה, כן, חודרים ליהדות במאה ה-13 מכיוונים שונים חוץ יהודיים, מהגנוסיס מצד אחד ומהנאופלטון. שזה? אתה לא יכול להגיד שזה מחוץ ליהדות, כי גם פה אם גרשום... אוקיי, אז הוא אומר שזה... שזה שילוב של... אוקיי, כן, אבל בסופו של דבר, כן, יש איזושהי תמונה של יהדות קדומה, שהיא נטולה אלמנטים קבליים, כן, ואז יהודית, יהדות מאוחרת, שכל העקרונות הגנוסטיים, המיתיים, כן, הקבליים, שאנחנו דיברנו עליהם, המיסטיים, מגיעים בסופו של דבר מחוץ ליהדות. עכשיו, בעיות עם התזה הזו. כן, התזה הזאת, כשאני התחלתי ללמוד, ככה אני למד, כן, זו היה האמת, כל מה ששואלים אמר היה האמת. כן, זה, כן, הקבלה התחילה השפעה גנוסטית, אני רוצה להגיד לכם שאני בתחילת הדרך שלי למדתי, הטקסטים הגנוסטיים התגלו בלאג חמאדי, זו תגלית עצומה של טקסטים כתובים בקופטית, ואני מתוך המחשבה שאני זה שאפתור ואגלה את הקשר בין הגנוזיס לזה, הלכתי ולמדתי קופטית בשנים הראשונות שלי ללימודים, בשביל שאני אוכל, כן, שאני, כן, נמצא את הקשר בין הגנוזיס לבין הקבלה.
אבל באמת בשנות ה-80 כמה חוקרים התחילו לעלות קושיות בקשר לתזה הזאת, והייתי אומר שכן כל מיני כיוונים. דבר אחד, הסבר היסטורי פרובלמטי, אין לנו עדויות, אין לנו עדויות לקשרים. והייתי אומר, אולי זה איזשהו הסבר סוציולוגי יותר פרובלמטי, כן? איפה מתחילה הקבלה? זה הדגש שהתחל. מי הראשונים שמחזיקים בקבלה? זה מתחיל בצרפת. אבל בקרב איזה אנשים? למה האליט הרבנית היהודית תאמץ פתאום תפיסות שבאות מחוץ ליד, כן? למה דווקא החוגים השמרניים ביותר ביהדות הם אלה שיהיו, אם זה היה בחוגים פריפריאליים ביהדות, הייתי אומר, אוקיי, איכשהו, כן, זה קבוצות מאמצות איזה שהן תורות אזוטריות קדומות, כן, לנסות לשלב אותם ביהדות שלהם. אבל איזה אינטרס יש, כן, לקבל את השיטות האלה? למה אין שום התנגדות לקבלה בראשיתה? כשיהודים אימצו רעיונות פילוסופיים, התנגדו להם. כן? היה איזו תחושה, יש כאן איזה משהו זר שמנסים להכניס עולם, מושגים זר. קבלה כמעט לגמרי לא הייתה התנגדות. אי אפשר להשאיר בכלל את ההתנגדות לפילוסופיה היהודית, לעומת ההתנגדות שהייתה לקבלה. פה ושם מישהו אומר, זה רעיונות משונים, אבל באופן כללי, היהדות המסורתית מקבלת, וזה הציור שאנחנו הראיתי לפניכם, כן, בהשתלשלות ההיסטורית, אליט של היהדות מקבלת את הרעיונות. ולכן, כמה חוקרים, כן, בראשם משה גדל, משנות ה-80 ואילך, אומרים, התמונה של שולם מוטעת כאן. כן, הוא קורא לא נכון. בעיקר הוא קורא לא נכון, בגלל שהוא תופס את הקבלה כמכילה רעיונות שהם זרים ליהדות, ולכן הוא מחפש אותה מחוץ ליהדות. אבל בעצם, אומר גדל, את הקדם רעיונות הקבליים אני יכול למצוא בטקסטים יהודים קדומים יותר. מי אומר את זה? משה. על פי שלום, הקבלה בפרשנותה לפולחן מהווה חדירה של יסודות זרים לתחום היהדות הרבנית, אשר עד אז לא הצליחה לטהר את עצמה מיסודות מיתיים או מיסטיים. חדירה של משהו זר. לדעתי יצר שלום חלוקה פשטנית בין גנוסטיקה מיתית מובסת לבין יהדות רבנית לא מיתית מנצחת. גם אם היהדות הקדומה לא יצרה תיאוסופיות ומיתוסים מטופיסיים משוכללים כפי שעשו הגנוסטיקאים, היא שימרה את היסודות האלה בתפיסת המצוות שלה. יותר פשוט עכשיו. במילים אחרות, אין צורך לנתק את ההלכה מן המיתוס כלל בעיקר, ואף לא להניח מתחים בסיסיים ביניהם. המיתוס הקבלי הוא תוצאתו של ניסיון לפרש את טעמי המצוות בהתאם לחומר ששרד במסורת היהודית שבכתב, התלמוד והמדרש, ובהתאם למסורות עיוניות לא גנוסטיות קדומות שנפסרו בעל פה וכו'. כלומר, מה הוא אומר? איפה אני יכול למצוא את ראשיתה של הקבלה? בתלמוד. בתלמוד, כן? בעצם התפיסה של קיום ההלכה היהודית, קיום המצוות כמשפיעות על האלוהות, אני לא צריך לחפש מיתוסים גנוסטיים מורכבים בשבילהם, כן? אני יכול לפתוח ולקרוא קריאה מחודשת את התלמוד ואת התיאולוגיה התלמודית ולראות שהיא בעצם לא כל כך רחוקה מן התיאולוגיה התלמודית. לכן הדברים של אידל כאן הם בעצם לא רק, יש להם כמובן משמעות לגבי תולדות הקבלה. הוא אומר, הקבלה היא איזשהו רצף, היא בעצם ממשיכה, היא איזשהו דיווש מחדש של מסורות יהודיות. אבל יש כאן יותר מזה, ומבחינה הזאת לחקר הקבלה הייתה השפעה עצמה על חקר היהדות בכלל, מה שאומר, שולם ובעצם בני דורו קראו לא נכון את היהדות, את היהדות הרבנית הקדומה. כן, הם נטו לקרוא אותה כיהדות שאין בה מיסטיקה ואין בה מיתוס ואין בה תפיסות תיאורגיות. כן, שיהדות הרבה יותר רציונלית, כן, הייתי אומר אולי בהשפעת ההשכלה, הם נוטים לקרוא את היהדות הקדומה קריאה הרבה יותר רציונלית מאשר אם אנחנו, כן, לאור הקבלה ולאור תפיסה שהקבלה איננה תופסת ולא נתפסה כשינוי כל כך רדיקלי, אולי הייתי אומר, נקבל את הלקח של המקובלים, נחזור לטקסטים ונראה שבאמת, במידה רבה, חלק גדול מהעקרונות הקבליים, אנחנו יכולים למצוא אותם, כן, כבר בטקסטים. למי אידל כל דומה? דרך אגב, מבחינת המקובלים שקראנו קודם? כן, הוא כמעט אומר דברים לא כל כך רחוקים ממה שאולי התקנות. כן, אוקיי. כן, אנחנו לא מכירים אותם עדיין.
להלביש את זה. אז חלק מהמבקרים של אידן אמרו, חלק מהמבקרים של אידן, אני חושב שזה יותר מורכב, זה לא בדיוק מה שאומר, חלק מהביקורת כנגד אידן היא בדיוק הביקורת מהמסורת. כן, בדיוק אתה עושה כאן איזו שקרה יותר מדי קבלית של המסורת. אבל דרך אגב אני חושב שרוב החוקרים מקבלים כיום את הגישה. והמרצה עושה לי מסתובב, עושה לי פרוספים מבטים רצחניים, אז יש עוד הרבה שאלות, אז אני מקווה שנפגש, ועל חלקם לפחות נוכל להמשיך ולחשוב בסמסטר הבא. אני אראה אתכם במבחן, שיהיה בהצלחה. אם יש לכם שאלות, יש לכם אימייל, תשאלו את האימייל שאלות, אני אשמח לך.